שלום, שמי ניצנה בן מחסין, אני מראיינת היום את מנשה פנסו בעיר העתיקה בירושלים ב-27.7.2011. היום על הסט יש ירון ויינשטיין הצלם ואלי טרגון המקליט. תודה רבה. אתה רוצה שמנשה רצה לספר לנו משהו? קטע קטן על הרחוב הזה. שנייה. זה כיוון לזה או לכיוון לפה? קטע קטן על הרחוב הזה, שאני נזכר ממנו בדבר שקרה לנו כאן. אני וחבריי עמדנו בפתח השני, שקוראים לו בית הכנסת האיסטנבולי. ואז ראינו שהערבים זורקים מלמעלה רימונים, ואחד החבר'ה שלנו, יצחק מזרחי, אמר שהוא ילך להוריד אותם מהגגות האלה. הוא היה המקלען, אחד המקלענים. גם אני הייתי גם מקלען. ואז, ברגע שהוא ארגן כמה חבר'ה כדי ללכת כביכול ולעלות במדרגות של בית הכנסת המקובלים, זרקו עליהם רימונים, וכולם נפצעו. והוא נפצע קשה, כי הוא היה ראשון, ולא חי, נהרג. זה הזיכרון הכי קשה שיש לי בקטע הזה. מנשה, לפני שאנחנו נמשיך, אם אתה יכול להזכיר לנו בשביל הקלטת הזה, מה השם שלך ואיפה נולדת? שמי מנשה פנסו, נולדתי ברובע, ותכף אני אראה לכם היכן. הביאו אותי הוריי בגיל חודש. זה רחוב בית אל, שנמצא כאן קרוב ליד בית המקובלים, בית אל. אם אתם יכולים לעבור, זה מצוין. אנחנו יכולים למצוא בעצם מאחורי אנחנו הולכים ברחוב הצר הזה עכשיו, שהוא מקביל לבית הכנסת המקובלים שנמצא פה למעלה, ותכף אנחנו נראה את השלט שמראה שכאן היה בית הכנסת המקובלים. והנה הבית שהביאו אותי הוריי. רגע. והנה הבית שהביאו אותי אליו הוריי בגיל חודש, כי אני נולדתי קרוב לחורבה. קרוב לחורבה. וזהו, אנחנו נתקדם. מה יש בבית הזה עכשיו? זה כנראה שהוא נמכר. זה בית כנסת בית אל, שהיום אני לא יודע אם אפשר לעלות אליו, אבל זה היה בית הכנסת בית אל, וככה הוא נראה היום, ואני מקווה שיש כאן אנשים שבאים כאן ללמוד את מה שלומדים כל המקובלים. אין לי מושג כמה, 200 ואיך. מה היה הזיכרון שלך מהבית הזה פה? הזיכרון שהיינו משפחה מאוד מאוד מאוחדת, וגדלנו כאן 5 ילדים, ועם הוריי גרנו, יחד עם סבתא. גרנו כאן בצפיפות נוראה, אבל הסתגרנו איכשהו. מה זאת אומרת משפחה מאוד מיוחדת? מיוחדת שמאוחדים. זאת אומרת, אהבנו אחד את השני. ההורים פרקו. למשל, אני אתן לכם דוגמה ממני, פינקו אותי בצורה לא רגילה, כי הייתי בין הזקונים במשפחה. איך פינקו אותך? איך? למשל, כשהיו צריכים להרדים אותי, אז הסבתא הייתה בשפה שלה המרוקאית, שרה לי שירים, והעריסה הייתה משמיעה חריקות. עריסת ברזל, והיא הייתה משמיעה חריקות. וזה היה משפיע גם כן עליי שהייתי נרדם בגלל החריקות האלה. אז נו, זה המעט וככה גם האחיות, גם הדודים שבאו לבקר אותנו מחוץ לחומות. וככה התנהלו החיים. היינו בידידות גדולה עם החנויות שהיו כאן, והן בנים, וכל מיני ירקנים וכל מיני אנשים שפתחו את החנויות האלה כדי למכור את תוצרתם, והיינו ממש בידידות גדולה. כי
תראי, אלה היו חיי הרובע. אחד עזר לשני. אלה חיינו. אז הבית שלך היה נראה אותו דבר? הבית הזה, איכשהו, היה נראה אותו דבר, רק חסר בו משהו. המרפסת שבלטה לתוך הרחוב, מהחלונות המרכזיים. יש כאן חלונות מרכזיים. הנה, שני חלונות, שם חלון פה, ובמרכז שתי חלונות, זה היה הפתח של המרפסת. כולם מעץ. אז כמובן שבקרבות, כשהם הבעירו את הרובע, גם זה עלה באש. לא נשאר שום דבר. מה אתה זוכר מהפנים, מה אתה יכול לתאר לנו מהפנים בית? אני רואה שזה נעול עכשיו. פנים הבית אומנם לא גדול מדי, דירה לא כל כך גדולה, אבל זה חדר גדול בצד ההוא, חדר קטן בצד הזה, ומטבחון קטן מאוד, עם עלייה לגג, גרם מדרגות שעלו על הגג, והמרפסת. והסתדרנו איך שלא יהיה. אפילו שבאו אלינו אורחים אפילו גם מחוץ לארץ, קרובים של אבא שלי, שיותר לא ראינו אותם אחרי מלחמת העולם השנייה, לא ראינו אותם. למה? כולם נספו בשואה. כולם נשבו בשואה. ידעתם על השואה בזמן שזה קרה? ידענו. האם ידעת? מתי שנספו? לא. אנחנו הבנו שברגע שלא היה לנו קשר איתם יותר, אז הבנו שגם הם נספו בשואה. אנשי סלוניקי. האם ידעתם שקורה משהו בשואה בזמן שהשואה קורה? כאילו, מה ידעתם אז? ידענו על זה שקראנו בעיתונות, שמענו ברדיו על מה שקורה, וזה ממש קומם אותנו, ואמרנו שכאן אנחנו לא ניתן למצב הזה להשתרר כאן בישראל, ובפרט ברובע. נעשה הכל. מי היה, מה אמרת, סליחה? מה אמרת? נעשה הכל שכאן אנחנו לא יחזרו הדברים כמו שהיו שם. לא נלך למוקד. אבל מה? קמו עלינו לכלותנו גם הערבים. לצערנו הרב. ומה נכולנו לעשות? התארגנו, כל החבר'ה, והצלחנו כמה שאפשר לעמוד במשימה 14 יום. בקרבות קשים מאוד. וחלק ממה שהבאתי להראות לכם, זה חלק מהקרבות שהיה לנו. בזמן, אני חוזרת שנייה לזמן של המשפחה בה. מי הייתה המשפחה? זה היה דודים, אחים? מי זה היה? דודים שלנו שחיו מחוץ לרובע. לא, אלה שבאו מסלוניקי. אתה יכול לתאר לי מי הם היו בשבילך? אני לא זוכר שמות. כי הייתי הצעיר במשפחה. האם היו האחים של אבא? היו הדודים של אבא? קרובים של אבא, לא אחים. קרובים של אבא. אח של אבא היה ביוגוסלביה, שגם הוא, לא שמענו ממנו יותר, קראו לו יהודה, וזה אחד האחים שהיו לו, לאבא שלי. והיה לפני השואה, היה דרך שהייתם בקשר עם האנשים האלה? לפני השואה רק בקשר איתם, מפני שהם באו ביקרו אותנו, בקשר מכתבים. אבל אחרי זה לא שמענו מהם בכלל. ובזמן השואה היה משהו שעשיתם? ניסיתם ליצור קשר? עשיתם משהו? לא. נכנסנו ישר למערבולת של המלחמה כאן. בזמן האנגלים כבר לא היה לנו קשר. אני הייתי גם הצעיר ביותר, אז ככה שבאופן מיוחד לא התעניינתי. היו לנו בעיות אחרות של הנוער בתוך הרובע. שאני תכף רוצה לשמוע עליו, אבל קודם, לפני שאתה מספר לי על זה, מה היו הבעיות של הנוער בתוך הרובע, מי עוד היה גר בבניין פה? אף אחד, אנחנו. כל הבניין שלכם? רק בקומה התחתונה, חנויות. ירקנים, כל מיני אנשים שמכרו כל מיני תוצרות. היה כורך ספרים, היה... והבית הזה היה שייך לכם? לא, אנחנו שכרנו אותו, אבא שלי שכר אותו מהוואקף הערבי, תמורת 12 לירות מנדטוריות לשנה. והתחלת לספר איזה חנויות היו פה למטה? איזה היו? ירקנים,
היה כאן גם טפר, שאנחנו הכרנו אותו, מי היה? תופר בגדים. מר ג'הרן, גורן, היום קראו להם גורן. הבן שלו גם כן נפל איתנו בשבי. ההורים יצאו מחוץ לרובע, אבל הוא נלקח איתנו לשבי. הם היו תפרים, ועד היום הוא ממשיך במקצוע הזה, הבן. האחים, אחיות, היו משפחה די מבורכת, אבל הם לא גרו כאן, אלא גרו באזור אחר. כן? התחלת להגיד שהיו בעיות לנוער ברובע. איזה בעיות היו לנוער של הרובע? כי לא, אחרי הלימודים לא היה לנו לאן ללכת. צעד לשם, ככה? נתקדם. יופי. מצוין. יופי. עוד קצת, עד לכאן. אז אנחנו... still rolling, כן? אז מה התחלת להגיד? מה היו הבעיות של הנוער? הבעיות של הנוער היו שאחרי שנות הלימודים הסתובבנו ברחובות. ולפעמים נתקענו עם כל מיני נערים ערבים שנכנסו לרובע, שביניהם גם גרו באזור שלנו, אבל הנערים התחככו איתנו, ואנחנו לא מצא חן בעינינו, כי בעיקר התנכלו לבנות. אז היה מקרה למשל שאני וחבר שלי החלטנו להביא כלב, וגידלנו כלב זאבי מגיל קטן, כדי שיהווה לנו מכשול כנגד אותם הנערים שרצו להתחכך עם הנערות שלנו. בן כמה היית כשכל זה היה קורה? כל זה היה בגיל 10.5, 11. אז מה בדיוק הייתם עושים בערב אם לא היה לכם כל כך מה לעשות? מה עשיתם בערב? בערב? אמרת שלא היה לכם מה לעשות, אז מה עשיתם בכל זאת? הסתובבנו שהלכנו לבתי המדרש. לומר תהילים, או עם אבא למדרש שלו, שהיו דרשנים בבית המדרש שאבא שלי היה מחזם בו. כאן למטה למשל, בבית כנסת אלוהי הנביא, יוחנן בזכאי. כל הערב היה לימוד או התקהלות של אנשים שבאו לשמוע דרשות. כן, היינו יושבים שם ושומעים. זה כל מה שאני יכול לספר בקשר לזה. אבל כאן התחילה תקופה מאוד מעניינת שירדו לרובע סטודנטים מהפועל המזרחי ששכרו כאן בתים כי הם לא יכלו לעמוד בתנאים של שכירות מחוץ לרובע. וכאן היו דירות יותר זולות ובאו כאן וגרו באזור שקרוב מדרשת פורת יוסף, ואנחנו התחברנו איתם. ברגע שהתחברנו איתם, אז הם אמרו, בואנה, אנחנו מוכנים להשקיע ולהקים מועדון. וזה מה שהם עשו כאן בפינה. איפה שעכשיו נמצא שם המוכר הפלאפל. אם תרצו לגשת איתי לשם, אני אראה לכם בדיוק את המקום. אז בוא. בואו. כאן הייתה עלייה לבית. כאן, רגע, בבקשה. מכאן עלינו לבית, דרך המדרגות האלה. אולי אפילו היו יותר צרות, אני לא יודע. וכאן הייתה כניסה. היה לנו בור מים, שכל המים שנאגרו בגג, הלכו ישר לתוך הבור, שממנו דלינו במשך כמה חודשים טובים מים, ונשתמשנו בהם. בשביל מה השתמשתם במים הזה? בשביל שתייה? בשביל מה? בעיקר מים לכביסה ולרחצה. מים לשתייה היינו מקבלים דרך צינורות שהבריטים הזרימו מים, העירייה של אז הזרימה פה צינורות עד למקום איפה שהיינו לפני זה, ושם בא ערבי ממונה מטעם העירייה, וכולנו חיכינו לו עם פחים, והוא מילאנו את הפחים האלה והבאנו זה הביתה. וסחבנו. נוסף על זה, היה ערבי שמכר מים תמורת כסף,
והייתה לו חנות כאן לא רחוק, והביאו את זה עד הבית. לפני זה אני זוכר שהערבי היה בא אלינו עם נוד של מים, שאני לא יודע מאיפה הוא לקח את המים, ועלה עד למעלה והיה לנו, איך קראו לזה, נו? קדים גדולים מיוחדים למים. ושם אגרנו את המים. אז איפה אתה רוצה לקח... סליחה. עכשיו אנחנו נתקדם לרחוב היהודים, וממנו אני אראה לכם את הקטע מהצד השני. כן, בסדר. הרבה מדברים, רוצה קצת לשתות מים. עוד מעט. אלה היו חנויות. חנות אחת, שתיים, שלושה. פה היה כורך ספרים, שם היה ג'ארן. וכאן הירקן. ככה שכל האזור הזה היו אנשים שמכרו כל מיני דברי מתיקה, שהכינו אותם מסוכר וביצים, ושלחו אותם לתנור לייבוש. זה מה שאני יכול לספר. מה שאני רוצה לספר כאן בנקודה הזאת, אנחנו נמצאים ברחוב היהודים, כשלא ידענו מהקרדו הזה בכלל, בעינינו הוא לא היה קיים, כי היה כולו שקוע בתוך עפר ופסולת במשך שנים, אבל לנו היה סליק, קרוב למדרגות האלה היה סליק, כשירדנו לא ידענו שזה הקרדו. ירדנו למטה והטמנו שם את הנשק, שהסתרנו אותו מהבריטים. כאן למשל, חסר קטע של בניין שכנראה בקרבות הוא נהרס. זה בניין שאם אתם לוקחים את הבניין ההוא עם הבניין הזה, כל זה היה בניין כמעט באותו גובה, וכאן היה מועדון המגן מיסודם של הסטודנטים שבאו אלינו מהפועל המזרחי. אז אתה רוצה להראות לי איפה בדיוק הייתה המועדון? המועדון היה בתוך הבניין. היו כאן מדרגות מהרחוב, שעלינו דרך המדרגות, היינו למעלה, אבל גם הוא שימש גם חנויות וגם בתי מגורים למעלה. אז אחד מהבתים הייתה לו גישה לרחוב דרך גרם מדרגות. ואנחנו היינו עולים ויורדים. ואותו בית כרגע לא קיים? הנה, איננו. אני אחרי שביקרנו כאן, אחרי 19 שנה, או אפילו יותר, 20 שנה, באנו לראות את הרובע, ראיתי שכאן הדבר הזה לא קיים. פינו את זה, וסללו את כל הכבישים האלה, את כל הרחובות האלה, כמו שאנחנו רואים אותם היום. וגם שם פינו את כל הרחבה של החורבה, שראיתי את הפיצוץ שלה בזמן הקרבות. ועכשיו, לא מזמן, בנו את החורבה מחדש. ואם תרצו, אני אקח אתכם לחורבה. אני דיברתי עם הגברת ליליאן, והיא אמרה לי שהיא תסדיר לנו כניסה. יש לנו כניסה, אני פשוט רוצה קודם שיש שני דברים שאני מעוניינת לשמוע מדברים שאתה סיפרת לי מהרעיון הקודם, ואז אני גם מאוד מעוניינת שאתה תיקח אותי לאן שאתה רוצה. אז גם אם אני מציעה את המקומות האלה ואתה לא רוצה ללכת אליהם, לא חייבים, זה הכל שלך. אבל מה שעניין אותי מהרעיון שלך זה היה, אמרת שהייתה איזה צריף שאו הסבא או אבא בנה שהיה בית כנסת. נכון. איפה זה היה? כאן לא רחוק. ואז הוא עבר במקום אחר, לישיבה של אשכנזים. אז בואו נראה את שני... גם היא לא קיימת. בית החולים נהרס. זה היה מקביל לישיבת פורת יוסף. אם אתה יכול פשוט להראות לנו את המקומות, זה מאוד יעזור לנו, כי אנחנו עושים... בחור הזה, כשהייתי צעיר, הייתי מבקש מהשמש להיכנס
היה לי קול ערב. בסדר, אז בוא נעשה את זה, תספר לנו את זה שם. לספר את זה שם? כן. בבקשה. בבקשה. זה כבד לך. אני לוקחת, זה לא כבד. לא, בוא נלך. טוב, בסדר. אנחנו... אנחנו עכשיו הולכים ברחוב היהודים, כשמימיננו הבית שגרתי בו, כן? וכאן יש חלק חסר, גם כן שנהרס בקרבות. הוא שימש חנויות, ספרים, מוכרי בשר, מוכרי דגים, אותו דבר גם בצד שמאל, איפה שאנחנו רואים את החנויות האלה. כאן. עכשיו אנחנו מגיעים לרחוב שמקשר בין רחוב החב"ד לבין רחוב היהודים. כאן קרה לי מקרה בקרבות, שאילולא אני, שהצלתי חבר ממוות בטוח, כשירו מהבניין שם למעלה, אנחנו רואים אותו, שם למעלה, הבניין הזה עם העצים, ירו לתוך הרחוב כשהוא יצא מהעמדה ורצה ללכת לעמדה אחרת, ואז ראיתי, אני ירדתי באותו הזמן מעמדה שהייתה לנו ליד חצר היישוב, אפילו יותר למעלה מזה, עמדת כהנא. אני בירידה ראיתי אותו שהוא זועק, הצילו, הצילו, הפניתי את הראש, והם המשיכו לירות עלינו, וראיתי שזה חברי חיים אלקוצר. חיים אלקוצר נפגע ברגלו, וכל הרגל למטה נשברה לו, נפצעה, ודם זרם, והייתי צריך לעשות משהו. אז איך? להפקיר את הנשק שלי לא יכולתי. לקחתי, שמתי אותו על הגב, לא יודע איך. עם הנשק שלו והנשק שלי, הורדתי אותו למטה. ברגע שהורדתי אותו כאן למטה, הפניתי את המבט שלי לצד ימין, וראיתי אחת הלוחמות, יהודית גורן, שמסתכלת לכיוון שלי, מיד קראתי לה, אמרתי לה, בואי הנה, קחי אותו, הוא פצוע קשה, קחי אותו לאיסוף שלנו. וזה מה שהיא עשתה. לקחה אותו עד משגב לדף, ושם נתנו לו טיפול. אבל כל השנים האיש הזה סובל אימים, כי רצו לקטוע לו את זה, לפני שהגענו לשבי, רצו לקטוע את זה בבית חולים זרקה, אבל הוא התנגד. הוא צעק צעקות איומות, הוא אמר, הוא מספר לי זה עד היום, שאני לא רוצה שתקטעו לי את הרגל, אני אשאר פצוע, עד היום הוא סובל האיש. אלה החיים שלו. לא רצה לקטוע את הרגל. בזמן כאילו שאתה פה ומרגיש את הסיפורים האלה, מה אתה מרגיש שאתה מספר? כשאני פה? ואתה מספר לי את הסיפורים האלה, מה אתה מרגיש? אני כבר לא פעם ראשונה. אני כבר מספר את זה כמה פעמים טובות, ואני חוזר על אותם הדברים. אני מרגיש שאני נמצא באזור הזה, שמזכיר לי את הנשכחות, ונו, זה מה שאני יכול לספר לכם. וגם לאלה שיראו את הסרט בעתיד, אני מקווה, כן? טוב, אז אנחנו נמשיך מכאן. כאן הייתה נקודת משטרה. ועלינו אליה דרך הפשפש הזה. כאן היה בניין עם נקודת משטרה למעלה. מי היה השוטרים שם? מי היו השוטרים? מי היה? מי היו השוטרים? שוטרים יהודים וגם ערבים, אבל לרוב יהודים. איך התייחסתם למשטרה? איך? איך התייחסתם למשטרה? התייחסנו כמשטרה רגילה. תראי, שוטר הוא שוטר, אם יהודי או ערבי זה אותו דבר בעינינו.
תזוז קצת חבר. אז מה שאני רוצה לומר זה שהגג הזה של החנויות והמשטרה, מעל החנויות שהיו כאן, שימש גם מקום לחזרות של תזמורת המשטרה, בניצוחו של, זכרונו לברכה, הקצין סילבר. ואנחנו היינו נהנים כי החלונות שלנו פנו לחצר, לחנויות האלה. היינו יושבים בחלונות שלנו ושומעים את כל... היינו יושבים בחלונות, שם. הבעיה שעכשיו אתה רואים את זה אחרת. אתה רואה את זה אחרת, העצים מסתירים. היינו יושבים בבניין, יש שני חלונות שפונים להנה, והיינו נהנים מהביצועים שהוא עשה. זה היה משהו. אנחנו משפחה מוזיקאית, כן. טוב, אז נמשיך. אנחנו ממשיכים כאן לאורך רחוב היהודים. איפה הבית כנסת? מה אתם רוצות? בכל הבתים האלה והחנויות האלה היו יהודים כאן למשל בתי מלאכה קטנים. אם זה לכל מיני עבודות קש, מטטים ומחצלות ועוד דברים, כל מיני עבודות קש, וגם פחח שישב כאן ועשה כל מיני קדים לחלב, קדים למים וכל מיני עבודות פח, מנורות חנוכיות לחנוכה. אבא שלי גם היה מומחה בזה, הוא היה גם פחח. אז תשמעו, זה מה שאני יכול לומר על הסדרה הזאת של החנויות. כאן, אמרו שכאן למטה יש בית כנסת של הרמב"ם. הנה, הוא כבר מדבר על זה. זה פה? כן, אבל יש כרגע הרצאה. לא, אני לא רוצה להיכנס, אני רק רוצה להרגיש. נכון, אני מבין. אז כאן הייתה כניסה לבית הכנסת הרמב"ן. ידעתם גם אז שהיה? לא, מה זה היה? זה היה מחלבה של יהודי בשם מאיר חפץ, שכאן הוא ייצר גבינות. הוא מה? יצר גבינות מחלב. גבינה רכה, גבינה בולגרית, גבינה צפתה ועוד ועוד. אפילו גבינה, אם אני לא טועה, גבינה צפתית. הוא היה מומחה ממש. מאיר חפץ. ואנחנו רואים כאן הייתה עוד כניסה, אני לא יודע למה היא שימשה כרגע, אבל היו חנויות שונות. ואיך נודע לכם על בית כנסת הרמב"ן? כי תראי, אחרי שהרוב נכבש מחדש, ב-19 שנים אמרו שמצאו את בית הכנסת הרמב"ן. אבל אנחנו לא ידענו שזה קיים, כי היה כאן המחלבה של מאיר חפץ. אבל ראינו שם איזה עמוד באמצע, מאוד יפה, משיש, משהו שסימל את זה, כן. other side. בואי נחליף צד שיש שם. שימו לב לדבר אחד. רק אחרי מלחמת הרובע ובינוי מה שהיה כאן ברחובות האלה, כי כל זה היה הריסות בלי סוף. הריסות של כל המבנים שהיו כאן למעלה. אני יכול להראות לכם את זה בתמונות. המבנים שהיו כאן, בישיבת החורבה. הייתה ישיבה גדולה, עץ חיים קראו לזה נדמה לי. כל זה לא היה גלוי. וזה מזמן עתיק מאוד. לפי האבנים שאתם רואים כאן, אתם רואים אבני יסוד שונים, שהיוו כאן תמיכה של הבניינים שהיו פה. אבל בזמני היו כאן חנויות שונות
של כל מיני אנשים שהקימו כאן חנויות. אני מה? אני ראיתי את זה במו עיניי, שאנשים פה ישבו והתפרנסו ממה שהם עשו. אם זה קצבים, אם זה מסגר, אם זה מוכרי בשר, דגים, בשר, חנויות, גם חנות מכולת. זה מה שהיה כאן, בקטע הקטן הזה, שאנחנו רואים אותו. זהו. עכשיו, מכאן אנחנו היינו הולכים לבית הכנסת החורבה, שנמצא מאחורינו, עוד חנויות שהיו בהם כל מיני בתי מאפה, עוגות וכל מיני, כן, למשל, חנות הזאת כאן, החנות הזאת שם. היו כאן כל מיני, עד לפתח של החורבה. והנה החורבה. הכניסה לחורבה זה כאן, וכאן, לפני שנבקש להיכנס, סליחה, תיקח קצת שמאלה. כאן איפה שאנחנו רואים, העבדים האלה, הם מחזיקים את הבניין. את השער כביכול, נכון? בזמן הבריטים סגרו את זה עם מחסום מברזל, והשאירו רק פשפש קטן. למה? כדי לעצור כביכול אם תהיה איזו התקפה מצד הערבים. תסתובב. אתה יכול להישאר איפה שאמרת? אתה יכול להישאר פה, לעמוד להסתובב על ה... אלינו. כן, לא הולך. כדי שתהיה עצירה לערבים אם הם תוקפים אותנו משם. הקימו שער ברזל. זו הייתה הגנה כביכול, מצידם, על הרובע. מה הרגשתם על זה? מה הרגשנו? מה אתם הרגשתם בקשר לשער הזה? מה? הם הקימו את זה, וזה הכל. אבל לנו בקרבות זה היווה מעצור. כי היינו רוצים להמשיך הלאה ולא יכולנו. היינו צריכים לפוצץ את זה או משהו כזה, כן? אבל מצד שני, העדפנו לעלות לבניינים הגבוהים, ומשם להתחבר עם שאר העמדות שהיו לנו קדימה. היו לכם עמדות גם קדימה? גם קדימה. עמדת ורשה ועמדת... בעוד. בזמן שהיית פה, לפני הקרבות וכל זה, סליחה? לפני הקרבות, לפני הכל, כשהסתובבתם ברוב, הרגשת בטוח? השקעתי בטוח? האם אתה הרגשת בטוח? לא. לא היו מה? כמה בעיות. בהיותי ילד, בקצה הרחוב הזה, ראיתי במו עיניי איך דוקרים יהודי שירד לכותל. הייתי בגיל 5, ואז מי שהציל אותי זה אבא של חבר, יהושע קסורלה, עולה מיוון. הכניס אותי לחנות שלו ואמר, תחכה כאן רגע, אני אקח אותך הביתה. במו עיניי ראיתי איך שדקרו יהודי שירד לכותל, ממשפחת סלומון. אחר כך נודע לי שהוא היה ממשפחת סלומון. תראו. למה דקרו אותו, אתה יודע? כי הם מאוד מאוד אהדו אותנו. בהזדמנות, איזה רוצח ערבי מצא לנכון, גבר נאה, גבוה, צריך לחסל אותו, וחיסל אותו. אחרי הדבר הזה, האם זה שינה משהו על איך אתה הרגשת בהסתובבות שלך? אחרי שראית את זה. אחרי הדבר הזה, אנחנו כולנו הסתגרנו בבתים, עד שעברה הסכנה. חשבנו שהם גם יתקיפו את כל הרוב היהודי. ועד כמו שאומרים, נרגעו הרוחות, אז יכולנו לצאת ולהמשיך את החיים שלנו. קודם כל, מתי נרגעו הרוחות? נרגעו תכף אחרי זה, למשל, אולי חצי שנה או משהו כזה. אתה אמרת שהייתה פה שער. איך זה השפיע עליכם? הייתם יכולים לעבור דרך השער? איך זה היה? לא רצינו לעבור, כי הבריטים מנעו מאיתנו, כדי לא להתחכך עם הצד הערבי. ואז אם אני מצביע על הקשת הזאת, יכול להיות שאני טועה, יכול להיות שזה יותר למטה, כן? כי אני זוכר שהיינו מגיעים למטה עד לבית רחיים כזה,
שהיו שם מייצרים טחינה. מה הכוונה? היו קולים אותה בתנור, ואת הטחינה הזאת היו שמים על אבניים, והיו מרסקים את זה. איך עשו את זה? גמל הסתובב, כשכיסו לו את העיניים, הוא ידע רק שהוא צריך להסתובב, וככה יצאה הטחינה. עד היום, אם אתם רוצים, אנחנו יכולים ללכת ולראות את החנות הזאת, אם הוא פתוח. ואיך הגעתם אז? הלכנו, חופשי. אבל היה שער. לא, השער הזה הקימו אותו אחר כך הבריטים. אחרי המאורעות הקשים שהיו לנו איתם. אז הקימו אותו הבריטים. אבל לפני זה יכולנו לרדת עד הצטלבות לדרך לכותל. היינו יודעים באופן חופשי. זה נקרא השוק. שם קנו היהודים רוב הרבה דברים. אם זה ירקות, אם זה בדים, אם זה דברי בשמים, כל מה שרצינו. קנו המון דברים. ואחרי השער, המשיכו לקנות שם או הפסיקו? אז כבר הייתה הפסקה. לא ירדנו לאזור הערבי בכלל. ומתי זה היה? באיזה שנה? זה היה בשנות, נדמה לי, 35 עד 49. אפילו לפני זה, 48. אז מה קרה באותם שנים? אותם השנים היה בסדר, שקט, אבל מתח, כל הזמן מתח. אתה מרגש את המתח באוויר. אני, עוד גייסו אותי להגנה, התגייסתי להגנה, אז וידעתי ערבית על בוריה, אז הייתי יורד לשם לשמוע אם אפשר לעשות איזה עסקות בנשק או משהו כזה. זה מה שאני רציתי לספר עד עכשיו. ויש לי כאן ספר שמראה את החנות שהייתה מוכרת נשק לערבים. נשק לערבים? כן. ערבים מכרו באופן חופשי נשק. ועלינו, ואיתנו, הבריטים אסרו עלינו, והיו מחרימים לנו את הנשק, אם היו מגלים אצלנו נשק. לא. זה היה היחס בינינו לבין הערבים. זה בספר של ג'ון פיליפס? בבקשה? בספר של ג'ון פיליפס? לא, זה לא זה, זה השני. בינתיים אני ארגן שיכניסו אותנו. טוב, אז אני לא יכול לשבת פה, אני עושים לו גם בעיר. חבר יקר, הגברת ויויאן. כן, דיברה איתנו. כן. יכולים להיכנס. תודה רבה. בואו. ובכן, אנחנו עומדים להיכנס לבית הכנסת החורבה, שהערבים פוצצו אותו. את הפיצוץ ראיתי במו עיניי כשרצתי ברחוב שער השמיים. אני עוד יודעת. ומה שבנערותי, כשהייתי בא להנה, אז הייתי מוצא כאן את השמש של הבית כנסת, ומבקש ממנו שייתן לי להיכנס ולראות את הבית הכנסת. והדבר שהייתי אוהב לעשות זה לזמר או לחזן ממה שלמדתי מאבא שלי, שהיה חזן. אז הייתי נכנס פנימה, היה מרשה לי, הוא היה עושה בינתיים את כל עבודות הניקיון, ואני הייתי שוהה שם בפנים כמה שיכולתי. לא בזמן התפילות? בבקשה? בזמן התפילות? לא, להפך. אחרי. ואז בואו ניכנס ואני אראה לכם איפה עמדתי, ככה שתוכלו להתרשם מזה. ולמה דווקא פה רצית לעשות את התפילות שלך? אני אסביר בפנים.
אני אשאר בחוץ. אני אשאר בחוץ. אני, מנשה, תסביר לאלי, תסביר לאלי כי אני נשארת בחוץ. תסביר לי הכל, כל ההסברים, מה עשית, איפה עמדת, זה הכל תסביר לי. כי אני נשארת בחוץ. בגלל שאני אישה, אני נשארת בחוץ. אז תיכנסו אתם ותסבירו. בסדר, רק... מהאזור של הכניסה. כאן, לא יותר. בסדר, בגלל זה אני נשארת פה גם. בסדר גמור, רק... אתה יודע, אנחנו כל הזמן מכבדים את זה, כי אני יודעת שזה בית. כאן אנחנו עומדים, לאלי, כאן אנחנו עומדים בפתח בית הכנסת, שאליו הייתי נכנס כשהייתי בגיל 6. הייתי אוהב להיכנס לכאן בגלל האקוסטיקה הגבוהה שיש פה. הייתי יושב באחד הספסלים ומזמר לעצמי. כל מה שבא לי בראש. ובעיקר את מה שלמדתי מאבא שלי, שהיה חזן. כל מיני קטעים פיוטים שידענו באותם הימים. זה היה נותן לי נחת רוח, כמו שאומרים, הייתי מרגיש טוב מאוד. בגלל האקוסטיקה, אתה שומע, גם עכשיו אנחנו שומעים את האקוסטיקה של כל אלה שמתפללים פה. אחד הקטעים שאהבתי מאוד, זה היה קטע מראש השנה שזימרתי. וכו'. הייתי קטנצ'יק, היה לי קול של חוזליטו. ואז היה נשמע יפה, עם ההד שזה היה מחזיר לך, הייתי מאוד נהנה. איפה היית יושב כשהיית שר את זה? באחד הספסלים. כאן למשל, כאן. כמובן זה לא הריהוט הזה, כל הריהוט שהיה פה, הכל נהרס. הקירות האלה שאתם רואים אותם, זה לא אותם הקירות. הקיר היחידי שנשאר פה, זה הקיר ההוא. אבל יש לי בבית צילומים שמראים את הקירות האלה כשהם עם הציורים שלהם היפים. המנורות, הצבא הפולני שבא לבקר את ירושלים והכניסו אותם פה והתיישבו כאן כדי להשתתף בתפילה. יהודים שהיו בצבא הפולני ובאו לבקר. הרבט סמואל שהתפלל פה, הנציב העליון, יש לי תמונה בבית. היה לנו עבר די עשיר עם הדברים האלה. אתה יכול לשבת רגע בספסל שישבת פה באחד המקומות? כן, בבקשה. זה היה מקום. אמר לו הקדוש ברוך הוא ביתי, שתו וצמר זו, לא יסבור הסיבור, כי אבל כמה זמן זו, לא יצטו שמחה לבקר חיים וחיים ברוסי, לא יצטו שמדיגיון. יאללה.
תבוא. בספר הבאים. שלומכם? מה שלומכם? ברוך השם, בסדר. רוצים לראות אותך. כן. איפה אתם מגיעים? אני יליד הרובע, סיפרתי לכם בזמנו. אני יליד הרובע, ועכשיו אני מעביר את זה לחברה שהקים מישהו, מוסקוביץ'. שמעת? כן, ודאי, כן. והוא רוצה לתעד את זה. כן. לתעד את זה וגם להוציא דיסקים וגם חוברות אולי. כן. אז אתה אני יליד כן. הרובע פה? מה? אתה יליד הרובע? אני כן. אתה זוכר את הבית כנסת? עוד? לוחם ברובע. כן. וראיתי כשפוצצו הבריטים את החורבה. מה השם שלך? מנשה פנסו. אבל שלא יכולתי להביא את הספרים שיש לי בחוץ, להראות לכם איך היה נראה בית כנסת פעם, אבל בהזדמנות אחרת. אני אבוא לכאן להראות לכם. אוקיי? שמחים מאוד. זכות בשבילנו שאתה... לוחמי הבית כנסת, לוחמי... כן. לוחם ברובע בתש"ח עם החברים שלי, והצלנו 1,400 נפש מכליה. מכליה. זכות גדולה מאוד. היינו בשבי, נלקחנו בשבי, אחרי שהוצאנו את כל התושבים. כן. אחרי שהוצאנו את כל הערבים, התושבים, זה היה הסכם. הוצאנו אותם דרך שער ציון, ואנחנו נלקחנו לשבי, לירדן. שנה שלמה במדבר ירדן, בתנאים קשים מאוד. ברוך השם שזוכים לראות אתכם. תודה רבה. ולראות את בניינה. זהו. לכן עמדתי על זה עם אישה שאני מכיר אותה טוב. אני הייתי בין מדליקי הנר הראשון של חנוכה. כן? עם כל אתה זוכר? כן, הגיעו פה כל אז מאז הייתי כבר עם 3 צלמים, אבל הצלמים לא נותנים לי שום דיסק, מזכר. ועכשיו אני ביקשתי שייתנו לי משהו, וזה יהיה בסדר. אז כל טוב, אדוני, תודה רבה. תודה רבה. איפה? אין? בחוץ? מה? צריך. רגע. כשגומרים. אז אני יצאתי. זהו. עכשיו תן לנו סבירות, תן לנו איזה... פה? כן, עכשיו פה, זה הרגע. אבל זה קצת קשה. אז זה הרגע. קטן. תני לי טיפת מים קודם. אחרת אני לא אוכל לזמר. קטן, לא... משהו טעם. תן לנו איזה... די. אין אקוסטיקה פה.
היית מזמר מקמת, לימדו אותך טעמים, לימדו אותך סולמות גם, שלמדת לשיר. אבא היה חזן. כן. מה ששמעתי ממנו, זימרתי. אז זה היה ככה. זוכרנו לחיים בחיים. הבעיה שלי שאין לי את הקוד שהיה לי כשהייתי בגיל 6. אז אין מה לעשות. מה שעשיתי, זהו, לא יותר. אבל היה לך קול, יש לך עדיין קול מדהים. יש לך עדיין קול מדהים. כן, אבל צריך תנאים. מנשה, כשאתה בא לפה ואתה עושה את השירה הזאת, מה אתה מרגיש? כאילו שחזרתי למתי ימים. כאילו שחזרתי לאותם הימים, ממש. אני רואה את עצמי ממש, כשאני עולה במדרגות אני כבר רואה את עצמי שאני כבר, חוזר לאותם הימים. ומה אהבת בכל הזמירה הזאת? מה אהבת בזה? זו הייתה זמירה מיוחדת שלמדתי מאבא, שהיה אחד החזנים, הפייטנים, הכי עם קולו הנעים. זו הייתה זמירה משוגעת. האנשים שבאו להתפלל בבית הכנסת, או התפללו, או היו חולים בקומות של בית החולים משגב לדך, כשהיו שומעים בימים הנוראים את הקול של אבא שלי, אז חלק גדול מהם אמרו, Cuando sentimos la voz de tu padre, empezamos a llorar. בלדינו, כשאנחנו שומעים את הקול של אבא שלך, אנחנו כל הזמן בוכים. אז יותר מזה, מה יש לתאר? ימים שהיו בצעירותי, היו ימים מאוד מאוד מעניינים. כאן הייתה ישיבה של, למדנו תהילים מפיו של מרדכי משעלי, שהיה מארגן בערך איזה 40-50 תלמידים, לומר תהילים כל שבת, כל שבת, כל שבת. ואז ישבנו כאן וידענו בעל פה, כמעט את כל הספר בעל פה. וזה נתן לנו גם כן נחת רוח, כי היינו מעורים בזה, בוא נגיד ככה, כן? ממוצא של אבא דתי. עד היום אני שומע את הקריאות של השמה של בית הכנסת שהיה עובר ברחובות, לקרוא לאנשים לבוא להתפלל. מרדכי, מספיק ישנת על יד הנקבה שלך, די, רד, אנחנו מחכים למניין. תשמעו, זה היה משהו. דוד, היידה, בן, הבאשה. queremos מניין, הבאשה. מספיק להיות בבית. נכון, המיטה חמה, נכון, אבל בוא תשב כותב, בוא, מתפללים, מתחכים. וככה זה היה הולך. דוד על קוצר, היה בקולו חזק. סליחות. מקצה לקצה של הרובע היית שומע את הקול הזה. ואז מי לא היה מתעורר באותם הימים? אותו הזמן גם שמענו, כשעברו הערבים ברחוב היהודים, כשיצאו ממסגד עומר עד נבי דאוד, מחוץ לחומות, מחוץ לשער ציון, קבר דוד המלך. הם האמינו בזה גם כן. אז כל הרחוב הזה, הם הלכו בצעקות. הייתה להם איזו תפילה מיוחדת, לא יודע איזה, לא זוכר אותה בכלל.
אז שמענו אותם כשעוד יצאו מקצה הרחוב כאן, עד שעברו את כל הרחוב היהודים, דווקא דרך רחוב היהודים. נו, כן, לא היה רחוב אחר. כי מכאן, הטבונה, למטה, עד מעבר לשער, ציון, אנחנו לא יודעים, אני לא זוכר את התפילה שלהם, את האמרות שלהם, אני לא זוכר. אבל זה היה, זה היה. איפה אבא שלך היה עושה את התפילות שלו? את התפילות? אתה אמרת שאבא שלך היה פייטן, נכון? כן. איפה הוא היה עושה את זה? בבית כנסת. איזה בית כנסת? שהיה מתחת לבית חולים משגב לדך. איך קוראים? זו הייתה ישיבה לשעבר. שאבא קיבל אותה, את הישיבה הזאת, מידי רבנים אשכנזים, שעברו לירושלים הנבנית, מהשערים או שכונות אחרות. אתה זוכר איזה ישיבה? לא זוכר את השם. אז אחר כך אנחנו נלך לראות את המקום. בבקשה. נלך. כן. אתה מעדיף שם קודם, או רצית למקום אחר קודם? ניגש כאן לראות אם אנחנו, עם השוק, עם החנות של זה שיצר את הטחינה. זה למטה בשוק, לא? כן, אם זה קיים. בואו נלך עד לשם. בואו. איפה הבחורצ'יק? הוא לא פה. טוב, אז זהו, הלכנו. קדימה. רגע. בבקשה. כן, הישיבה של חכם משעלי, מרדכי משעלי, נדמה לי שהיא הייתה מפה והלאה, והיא נהרסה בקרבות. היא נהרסה כולה בקרבות. זו הייתה ישיבה, והיינו עולים לשם, לא זוכר באיזה דרך, אבל היינו עולים לשם דרך מדרגות כלשהם, והיינו יושבים שם. יכול להיות שזה הבניין פה? לא נראה לי. לא, זה לא היה נראה ככה. ויכול להיות, אין לדעת. אבל תראי, אני זוכר איך הבניין היה יותר ארוך, וזה הגיע עד לשם, ואז כל זה הרוס מזמן הקרבות. יש לי תמונה שמראה את זה בבית, שכל הבניין נפל לתוך הרחוב. יש לך תמונה של... שנייה. כן, אבל בוא תלך טיפה לשם, אני באתי לפה כדי לרדת נמוך. רגע, יש לך תמונה של האזור של בית כנסת הזאת? של? יש לך תמונה של בית כנסת הזאת? יכול להיות. כן, אני אחפש. מה היית לומד פה? מה אמרת שיש? הוא היה אוסף אותנו, האיש הזה, מרדכי משעלי, לומר תהילים אחרי שהיינו גומרים את התפילה בבית הכנסת של אבא. רק... זה הכל. ואיך היה, אתה אהבת לעשות את זה? כן, בהחלט. היה נחמד מאוד. גם היו, נדמה לי, מפתים אותנו עם איזה סוכריות, כן, והיו אומרים לנו שמחר, ביום ראשון, תקבלו כל אחד 5 מיל, למשל, שתקנו בזה גם סוכריות. היו מפתים אותנו. וזה כמו שאני זוכר. באיזה גיל זה היה? שוב פעם, משהו גיל קטן מאוד. באותו הגיל שציינתי שהייתי בא להנה. 7, 8 אולי. כן. הלכנו, ירדנו. יפה. טוב, בואו.